פעם אני ראיתי בטלוויזיה, אייל מדבר ואת עומדת בצד. מה אומר? עייף, קשה לי, אבל ברגע שאני חוזר הביתה ואני רואה דבר הזה, מה זה דבר הזה? זה היופי שלי הכי טוב בחיים שיש. יד, יעקב, בסדר. מה, לא הגזמתי. זה דיבור של ילידי הארץ. הדבר הזה זה דווקא הגדלה. אני רוצה שהיא תהיה אוטו, לא העגלה של אוטו. זה זוג זה. סליחה? זאת דוגמנית, זה זמר. מי יכין לך אוכלי? אז היא על הכל בסדר, אל תדע. היא יודעת לבשל, תשאלי אותה. נו. גבר חוזר הביתה, הוא רוצה לאכול, לא? חוץ מהאהבה. היא יודעת לבשל? חוץ מהאהבה. אז הנה, השנה הזאת... מה היא תבשל, לא? יעקב, אתה בעייתי. הוא לימד אותי, צריך לדעת שהבת שלך מבשלת טוב מאוד.